הניסיון להשוות ביני ובין זבוב שלוחה. די לשם כך להציב אותו לידי כדי להיווכח שהוא נופל ממני בכמה תחומים חשובים. אשתי טוענת שגם לו הייתי גמד, מה שאינני כמובן, גם אז הייתי גבוה וגדול מזבוב. אין טעם להצטנע, היא צודקת כמובן. אני חושב שאני יכול לשכב לכך בשקט ובנחת, מתוך ידיעה ברורה שאני יותר מזבוב. האם הזכרתי כבר שאני יכול למחות זבוב באצבע אחת? האמינו לי, מחצתי לא זבוב אחד ולא שניים בחיי. ודעתי שהאדם יכול להיות מאושר מעצם העובדה